תכירו את אימא, זמרת כווייתית מצליחה למתי, אבל עוררה סערה כשעלתה על הבמה והעזה לשיר את לא פחות ולא יותר, הווה נגילה ובעברית. מה שקרה מאז מספר פרשננו לענייני ערבים צבי יחזקאלי. זו לא טעות, אתם שומעים ורואים את הווה נגילה שלנו בביצוע כווייתי, לא פחות ולא יותר, על ידי הזמרת אימא שאה, זמרת ושחקנית תיאטרון מכווית, שהחליטה שהשיר הווה נגילה ילך טוב עם הגיטרה שלה ויהיה חלק מההופעה שהיא מעלה בכווית. أشوف شنو أحب شنو أسوي وأعيش لحظاتي. אז מיד לאחר הביצוע הזה החל הבלגן. בפרלמנט הכוויתי דרשו ממנה לעזוב את המדינה, אנשי הדת דרשו להוציא אותה מאומת המאמינים באסלאם, וכמובן גם אימו על חייה. أنا أريد التواصل بين الجنس البشري، أريد إزالة هذه الحواجز، هذه الحدود الأيديولوجية، المضطرب نفسيا مثل رجال الدين الإسلاميين المتعصبين الذين هم ضد المرأة وضد الحريات وضد الليبرالية والديمقراطية. هم أساس هذه المشكلة. והזמרת הוזעקה מיד לאולפני הטלוויזיה, שם מסתבר היא מתעקשת להמשיך ולשיר את הווה נגילה. أنت راضية عن الغناء بالعبرية وستستمرين؟ طبعا شو المشكلة؟ هذه حرية شخصية. המראיינת בטלוויזיה הערבית שאלה בפליאה האם יכול להיות שאת הזמרת פלסטין לא מעניינת כלל וכלל? لا تدخلون الفن في أيديولوجيات وتعصبات سياسية ودينية. أنا فنانة، أنا قضيتي مو فلسطين. منو قال إن قضية فلسطين قضية كل العالم؟ ليش تبون تدخلون ناس في معارك على طول يعني؟ אז קודם כל, לאחר הפרסום הזה, כל העולם הערבי כבר מכיר את הזמרת אימא שאה, שלא הייתה מפורסמת כל כך, והצופה הערבי כבר מכיר את הווה נגילה שלנו, ובעיקר הסיפור הזה מעיד על כך שחלקים נרחבים אותם מייצגת הזמרת אימא שאה כלל לא מתעניינים בסכסוך הפלסטיני-ישראלי, אלא בחייהם, בכלכלה ובמדינתם המרוחקת כנראה במפרץ, ולשמוע את אימא שאה שרה ומתעקשת לשיר הווה נגילה.